המטרה של הערב היא בהחלט לא מטרה כלכלית, זה לא ערב של גיוס כספים. הקהל יעד המרכזי והמבחינתנו הדי מוחלט זה בוגרי הישיבה, נשותיהם. יאיר הלוי. דוד פרנקל. שחר ימיני. ערן יונגר. עשהאל שליסטר. מריה כהן. שמי גדליה קליין, אני לא יודע מחזור, זה מחזור תשנון א'. אני קובי אלירז. משה כהן. אני גר היום במעלה הזיתים בירושלים. אני גדלתי בארצות הברית. טוב, אני הצעיר פה. אפרים גרציק, אח של אור גרציק. יחיאל חפץ, למדתי בישיבה שנתיים. זו השנה הרביעית. 8 שנים, 9 שנים. למדתי 10 שנים בישיבה. אני הייתי בשתי מחזור. בו זמני. טוב, איך הגעתי לשבי חברון? הגעתי לישיבה כי ראיתי חיים של תורה. אחרי 10 דקות ישר ידעתי ששם אני רוצה להיות. אומרים לבחור אמריקאי להגיע לחברון, קודם כל זה מפחיד. אני לא הבנתי איך מגיעים. מה, זה על חמורים? אני אגיד את האמת, אני התלהבתי מהאוזן. אני יכול לדבר שעה עכשיו. כמה זמן מוקצב בו? דבר, אל תדאג. הזיכרון הכי חזק שלי מהישיבה אולי, זה היה תחושה של חלוציות, שאתה שותף, שותף לבנייה של משהו חדש. כי לכולי נוסעתי את חברון. זוכר שהסתכלנו אחד על השני, אמרו לכם, לאן אנחנו הולכים ללמוד? אין פה אוכל, אין פה כלום. זאת אומרת, כשאתה רוצה לצאת למקלחת, אתה עובר דרך בית המדרש. פה אין עכברים, פה יש חולדות, פה כל עכבר זה חתול גדול. חייל יורה באוויר, רץ וזה עיריות וזה, כל הישיבה שוכבים על הרצפה, כן? ושנייה אחרי, חוזרים ללמוד. הייתי באלם. הרב לייכר שישב ליד ארון הקודש, שלף את האקדח שלו, נצמד לקיר, והתחיל לרדת למטה. ברמוקי תברה, יריות, צבא בכל חור, ופה ישבים לך 60 בחורים ולומדים כאילו נמצאים על הירח. אם תרצה אני יכול לספר על החגים בישיבה, אני לא רוצה לקחת את הזמן של כולם. זה היה יום ירושלים. פורים, בישיבה. כל השנים אני הולך ליום כיפור בישיבה. שמחת תורה זה בישיבה. שבת, עשירה מאוד. היחידי שבאמת תפס אותי פעם אחת, נגע בי, הצליח לגעת בי, זה הרב לייכר. ואז הוא אמר לי משפט שאותו לקחתי, ואיתו אני צועד היום כל החיים שלי. ואני חושב שבגלל הגדלות הגדולה הזאת שלו, קרה הנס הכי גדול. וזה שאחרי שהוא לא נמצא פה ביומיום, הרוח שלו נמצאת פה, והישיבה הזאת היא רק הולכת ומתעצמת וגודלת ומתפתחת, שפה בראש הישיבה, בראשות הישיבה, עומד תלמיד שלו, שהוא כמו רבו. עם אותן תכונות בסיסיות של מסירות נפש לתורה, ואהבה אין קץ ואמון אין קץ בתלמידים. יש פה הרבה סיפורים, אבל אולי מישהו אחר, אבל מה? זה דווקא אני יכול לספר. אני ריכזתי את כל החוסר לימוד של הישיבה. המצלימה לא מצלמת את זה, לא? הם הרון שלי, הם רון של עם יהודי, הם רון מן הקודש, נתנה לים קדוש, ויהיה זכות בו שבו נוכלו. נוסעתי אז חברון, כי רוח אחרת, רוח אחרת, הייתה אימו. כי לכל איבה, נוסעתי אז חברון, כי רוח אחרת, רוח אחרת.